קפסולת החלל אקסקליבר על מאז. זה תא הצוות בחלילית מאוישת ומאפשר לאנשי הצוות להישאר בחיים ונוחות בשלום מכדור הארץ עם סיום המשימה. תא הצוות הוא מאקסקליבר על מאז ויש לו סיפור יוצא דופן. חלילית שוגרה פעמיים למסלול נמוך סביב כדור הארץ והייתה החלילית הראשונה בעולם שתוכננה לשימוש חוזר. משימתה הראשונה בחלל הייתה במסגרת טיסה ביולי 1977. השיגור השני התרחש ב-30 במרץ 1978. הוא היה חיוני כדי לוודא שתא הצוות אכן ניתן לשימוש חוזר. חלילית תוכננה לנחיתה בים וביבשה כאחד ונועדה לשאת עד שלושה אנשי צוות או שילוב של צוות ומטען. נשואים נוספים של תא הצוות שבתצוגה כללו נשואים של נחיתה בים סוער ב-1980 וב-82. אחד הנשואים האלו שרו שלושה אנשי צוות בקדוש של הקסמונאוט הרוסי במשך 72 שעות בתא...